אני רוצה להזכיר לכולם שאנחנו לומדים מסכת סנהדרין, שזה בסדר נזיקין, בשישה סדרי משנה, זה בסדר נזיקין. שם הפרק שלנו זה בן סורר ומורה, זה השם של הפרק, the name. מספר הפרק זה פרק שמיני, ואנחנו לומדים עכשיו עין ב' עמוד א', וגם עין ב' עמוד ב'. בן סורר ומורה זה שם הפרק, פרק שמיני, מסכת סנהדרין עין ב' עמוד א', ועין ב' עמוד ב'. אנחנו לומדים על שתי ברייתות שכתוב בהם, שתי ברייתות שכתוב בהם לימוד מהפסוקים האלו, אין לו דמים אם זרחה השמש עליו, ואם זרחה השמש עליו דמים לא. שני הפסוקים, אחד מתחיל בפסוק א' וממשיך בפסוק ב', אין לו דמים אם זרחה השמש עליו, והברייתא הראשונה לומדת וכי השמש עליו בלבד זרחה. מה הכוונה אם זרחה השמש עליו? אם השמש זורחת רק על הגנב? האם יש דבר כזה שהשמש זורחת רק על הגנב, like a spotlight, והיא לא זורחת על אנשים אחרים? אלא אם ברור לך הדבר כשמש. הכוונה פה זה לא הכוונה שהשמש ממש זורחת, it's daytime, אלא הכוונה היא שברור לבעל הבית כשמש, clear as day, שהגנב בא להרוג אותך, שאין לו שלום עמך. הוא לא בא בשביל שלום, הוא בא להרוג אותך. אז הרגהו. ואם לאו, אל תהרגהו. אם אתה לא בטוח, אם לא ברור לי כשמש, not clear as day, מה הוא רוצה לעשות, אז באמת אסור להרוג אותו. זה ברייתא א', זה ברייתא הראשונה. והברייתא הראשונה זה קצת מוזר, כי הרי שני החלקים הם לא באותו פסוק. איך יכולים ללמוד מפסוק א' עם פסוק ב' ביחד? ורש"י מסביר שמדובר פה שלומדים מפסוק לזה לפסוק זה, כאילו זה פסוק אחד, as if it's a continuum. אין לו דמים אם זרחה השמש עליו, מותר לעשות את זה בגלל שהם סמוכים זה לזה. דורשים סמוכים. מותר לדרוש, מותר ללמוד דבר מתוך שתי פסוקים אם הם סמוכים זה לזה. אז הפסוק הראשון לפי הברייתא, אם אני לא יודע מה הכוונה שלו, אסור להרוג אותו. ברייתא שנייה מדברת על חלק השני, רק על פסוק ב', אם זרחה השמש עליו דמים לא. שואלת הברייתא, same question, וכי השמש עליו בלבד זרחה? מה זאת אומרת שהשמש זורחת עליו? What does that mean? האם השמש הוא רק עליו? אומרת הברייתא, no, זה רק משל, אלא אם ברור לך כשמש שיש לו שלום עמך, אם אני בטוח שהוא בא בשלום, הוא לא בא להרוג אותי, אז אל תהרגהו, רק אז אסור להרוג אותו. ואם לאו, אם אתה לא בטוח מה הוא יעשה, אז הרגהו, אז מותר להרוג אותו. ואומרת הגמרא, כשסתמה, אז סתמה. זאת אומרת, סליחה, שמה שלומדים סתם, we interpret, we infer, שאם אני לא יודע מה הכוונה שלו, אם הוא בא להרוג או לא, אני לא יודע מה הוא יעשה בסוף, אם הוא בא להרוג או לא בא להרוג, לפי ברייתא א', אסור להרוג אותו, אבל לפי ברייתא ב', מותר להרוג אותו. So what is it? אם אני לא ברור לי מה הוא יעשה, מה עליי לעשות? האם אל תהרגהו, או האם מותר להרוג אותו? כשסתמה, הסתמה. Once again, אם ברור לי מה הוא יעשה, then it's clear. ברור לי כשמש, אני בטוח שהוא בא להרוג אותי, אז חייב להרוג אותו. זה ברור. וגם החלק הראשון של ברייתא ב', אם אני יודע שיש לו שלום עמך, הוא לא בא להרוג אותי, אסור להרוג אותו. That I get. אבל מפה בברייתא א', אם רק חייב להרוג אותו, אם אין לו שלום,
אני לומד מזה, what I infer מזה זה הסתמה, שאסור להרוג אותו אם לא ברור לי מה הוא יעשה. אסור. ברייתא ב' has a different assumption, שאם לא ברור לי, אני חייב להרוג אותו. אז אומרת הברייתא, הגמרא, זה סתירה. אומרת הגמרא, no, זה לא סתירה. כאן בבן, אב על הבן, וכאן בבן על האב. הם מדברים על שני מקרים נפרדים. If they were talking about the same case, אז יהיה לי בעיה. אבל פה, כשכתוב אם לא ברור לי מה הוא יעשה, I can assume שהוא לא בא להרוג אותי, זה בגלל שמדובר באבא שגונב מהבן שלו. ואבא שגונב מהבן שלו, אם אני לא יודע מה כוונתו, אני לא יודע אם הוא יהרוג אותי, I can assume שהוא לא יהרוג אותי. ואל תהרגהו, אסור להרוג אותו. אם, that's the beginning of the ברייתא, אם אני יודע שהוא בא להרוג אותי, אין לו שלום עמך, הוא לא בא בשלום, הוא רוצה להרוג אותי, אפילו אם זה אבא, אני חייב להרוג אותו. I have to protect myself. בברייתא השנייה, מתי מותר להרוג אותו? כשלא ברור לי, מותר להרוג אותו, אם זה בן שגונב מאבא. ואומר רש"י, זה לא רק בן שגונב מאבא, וכל שכן איניש דעלמא, קל וחומר עם אדם אחר, שהוא לא הבן. הרגהו מספק שמותר להרוג אותו, אם יש לכם ספק, אם לא ברור מה הכוונה אם הוא בא להרוג. זה לא רק הבן שבא לגנוב מהאבא, שמותר להרוג אותו אם אני לא יודע את האינטנשן שלו, אלא כל אדם זה אותו דבר. אנחנו ממשיכים בעין ב' עמוד ב', בדף 2 בגמרא שלכם, עם התנו רבנן, שזה למדו הרבנים, בברייתא. אנחנו למדנו בברייתא, ברייתא, אל תשכחו, זה מזמן המשנה, זה הם דברי תנאים, the rabbis של המשנה, גם כתבו את הברייתות, והברייתא אומרת כך, שתי דרשות, תזכרו שדרשה זה דרך שלומדים דין מפסוק. It's a little deeper, זה יותר עמוק מהפשט, והברייתא לומדת כך, שתי דרשות. דמים לו בין בחול בין בשבת, כשאסור להרוג אותו, אסור להרוג אותו גם בחול, גם בוויקטי וגם בשבת, אין לו דמים במקרה שמותר להרוג אותו בין בחול בין בשבת, מותר להרוג אותו גם בחול, ומותר להרוג אותו בשבת. רש"י מסביר שמותר ללמוד את זה, מהו הדרשה, על מה זה, מאיפה לומדים את זה מהפסוק, איך לומדים שני דברים מהפסוק? אומר רש"י, כי כתוב פה דמים, בלשון רבים. לכן לומד רש"י, מסביר רש"י, שהברייתא אומרת, מדוע כתוב בלשון רבים? הרי דם זה תמיד בלשון יחיד. We never say bloods, we say blood. There's blood everywhere. We don't say bloods everywhere. גם באנגלית, גם בעברית, דם זה לשון יחיד. למה פה כתוב בלשון רבים, וגם פה כתוב בלשון רבים? ללמד אותי שיש שני זמנים. גם בחול אסור להרוג אותו, וגם בשבת אסור להרוג אותו. ופה גם בחול מותר להרוג אותו, וגם בשבת מותר להרוג אותו. אומרת הגמרא, אחד מהם זה מוזר. We're going to start with the second one. הברייתא, חלק השני של הברייתא, אומרת, אין לו דמים בין בחול בין בשבת. אז מותר להרוג אותו, את הבא במחתרת. מותר להרוג את הבא במחתרת, בין אם זה חול, בין אם זה שבת. אומרת גם בשלמה, אני מבין. זה מובן, it's fully understandable. אין לו דמים בין בחול בין בשבת, מותר להרוג אותו גם בשבת, יצטרך. אני צריך את הדרשה הזאת. מה זאת אומרת יצטרך? זה חידוש. זה דין חדש שלא הייתי יודע בעצמי. אני צריך את הברייתא הזה ללמד לי דבר חדש. Because I would have thought otherwise. אני הייתי חושב שאסור להרוג בשבת. מדוע? יצטרך, סלקא דעתך אמינא, כי הייתי חושב, בטעות, I would have made the following mistake. מידי דהווה הרוגי בית דין. אסור להרוג אותו, כמו שבבית דין אסור להרוג בשבת, גם בעל הבית אסור להרוג את הבא במחתרת בשבת. מדוע הייתי חושב שאסור להרוג אותו בשבת?
כי בבית דין אסור להרוג אותו בשבת. הרי בבית דין הדין הוא, רש"י לומד מהפסוק לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, שאסור לשרוף בשבת, אסור לעשות אש, אסור להתחיל fire בשבת, ואחד ממיתות בית דין זה שריפה, הם צריכים להרוג אותו באש. אז בשבת אסור להרוג אדם בבית דין. והייתי חושב שהבעל הבית הזה שהורג את הגנב, הוא הרי כמו בית דין. הוא נותן עונש לגנב במחתרת, just like בית דין. הוא נותן לו עונש, מגיע לו למות, and who's carrying it out? מי הוא השופט? מי הוא ההורג? זה הבעל הבית. הוא כמו השופט, he's like the judge and the executioner, and the jury for that matter. הוא כולם, הוא כמו בית דין. אז הייתי חושב שכמו שבבית דין אסור להרוג בשבת, גם אסור להרוג את הבא במחתרת בשבת. משמע לן, הברייתא מלמדת אותנו in the second half, שלא, בשבת מותר לבעל הבית להרוג גם בשבת, בין בחול, בין בשבת. אוקיי? מדוע מותר להרוג בשבת? כי הוא באמת שונה מבית דין. בית דין הורגים אותו רק לעונש, אבל פה הבעל הבית הורג אותו כדי להציל את הנפש של עצמו, כהגנה עצמית, כדי להציל את עצמו, לכן זה מותר אפילו בשבת. אבל זה החלק השני של הברייתא. אבל אלא דמים לא בין בחול בין בשבת, למה צריכים ללמד לי שאסור להרוג את האבא שבא במחתרת גם בשבת? השתא בחול לא קטלינן. אם עכשיו אני יודע שאסור להרוג את הבא במחתרת אם הוא אבא, אסור להרוג אותו בחול, ביום חול, in a weekday, בשבת מבית, האם אתה אומר לי חידוש? You have to tell me, חייבים להגיד לי שאסור להרגו בשבת? אם הוא אסור בחול, בוודאי שזה אסור בשבת. אמר רב ששת מסביר, לא נצטרך אלא לפקח עליו את הגל. מה שאני לומד, דמים לא בין בחול בין בשבת, זה לא שאסור להרוג אותו גם בשבת, זה באמת ברור. מה שלומדים מפה זה שאם נפלו על הגנב במחתרת, שאסור להרוג אותו, אם נפלו עליו אבנים, גל של אבנים, הפייל של אבנים בשבת, וזה יהיה חילול שבת להציל אותו, לא רק מותר, אני חייב להציל אותו בשבת. אני חייב להציל את הגנב בשבת. אף על פי שזה שבת, ואף על פי שזה חילול שבת. לסלק, לפקח, to open up, לפקח, כמו פוקח עיוורים, to open up this pile, כדי להוציא את הגנב במחתרת. אני חייב להציל אותו. לא רק שאסור להרוג אותו, אני חייב להציל אותו, מפני שיש לנו כלל, שפיקוח נפש דוחה שבת. כדי לשמור, לפקח, לשמור על נפש, על חיים של אדם, מותר לדחות, you can push away את השבת, מותר לחלל שבת כדי להציל אדם. אז בסופו של דבר אנחנו מבינים את שתי הברייתות. הברייתא השני בא להגיד לו שכשמותר להרוג את הבא במחתרת, מותר להרוג אותו אפילו בשבת, אף על פי שהייתי חושב שזה כמו בית דין. לא, בבית דין אסור להרוג בשבת, אבל אצלי מותר, אם יש לי בא במחתרת, מותר להרוגו, כי אני מגן על עצמי, I'm self-defense. אני גם מבין את החלק הראשון של הברייתא, למה צריכים להגיד לי שאסור להרוג אותו בשבת? לא צריכים להגיד לי שאסור להרוג אותו בשבת. מה שאומרים לי זה שאני חייב להציל אותו, לפקח עליו את הגל, לפתוח את הגל של אבנים, this pile of stones, כדי להציל אותו בשבת, אף על פי שזה דורש חילול שבת, כי פיקוח נפש דוחה שבת. כדי לשמור על הנפש, כדי להציל חיים של אדם, מותר לחלל שבת.